לאחרונה חולקו עשרות אלפי נשקים לאזרחי ישראל במסגרות השונות. כמה נשקים חולקו? מי זה שמחליט על חלוקת הנשקים ומה הקריטריונים לחלוקתן? טוב, אני עונה בשם השר לביטחון לאומי, השר בן גביר. שאילתה 1061. קיבלתי את השאילתה בנושא הנידון להלן תשובותיי. עם פתיחת מבצע חורבות ברזל ביום השביעי לעשירי 23, עלתה ביתר שאת חשיבותם של כיתות הכוננות ביישובים בהגנה על תושבי היישוב. פעילותן סייעה לצמצם את הפגיעה באוכלוסייה האזרחית והייתה חלק מקו ההגנה הראשון לפני המחבלים, בני העוולה שביקשו לפגוע באוכלוסייה האזרחית. בעקבות כך, אדוני, קצת לא יותר... מה לא קצת לאט? אדוני מקריא מהר ובשקט. אוקיי. קצת יותר בצורה ברורה. בעקבות כך, המשרד לביטחון לאומי, יחד עם משטרת ישראל, החליט להרחיב את פריסת כיתות הכוננות לאזורים נרחבים בארץ, וביניהם המרחב הכפרי, המרחב העירוני וקווי התפר. החלטה זו קיבלה משנה תוקף עם אישורו של ראש הממשלה לפריסה נרחבת של כיתות הכוננות, בהתאמה לתפיסת ההפעלה הסדורה של משטרת ישראל. כיתות הכוננות, הפועלות תחת אחריות מג"ב ותחת מחוזות משטרת ישראל, מורכבות מאזרחים מתנדבים, ומטרתן לתת מענה ראשוני ומהיר להגנה ליישובים במצבי חירום. המתנדבים מצויים בציוד לחימה ומיגון בהתאם לסטנדרטים שנקבעו על ידי אגף המבצעים במשטרת ישראל, ועוברים מערך הכשרות סדור לצורך מילוי תפקידם. מודל החלוקה והקצאת ההצטיידות לכיתות הכוננות מבוסס על קריטריונים מקצועיים שהותוו על ידי משטרת ישראל ונשען על סדרי עדיפויות מבצעיים כפי שהוגנו בוועדות ייעודיות בנושא. זאת ועוד, בהתאם להחלטת ממלא מקום מנכ״ל המשרד לביטחון לאומי, הוקמה ועדה מקצועית לקביעת סדר חלוקת כלי הירייה והציוד לכיתות הכוננות, בראשות המשנה למנכ״ל במשרד לביטחון לאומי וסמפכ״ל משטרת ישראל, ונמצאים בה גם נציגים נוספים. הוועדה מתכנסת באופן שוטף ובוחנת את המלצות משטרת ישראל לחלוקת כלי הנשק אל מול התיעדוף שנקבע במודל להקמת כיתות הכוננות ביישובים השונים, ובהתייחס למספר כלי הנשק המצויים בידי המשרד לביטחון לאומי באותו הזמן. כאמור, גורמי המשרד מחויבים לפעול בהתאם להחלטת הוועדה המקצועית. המשרד מוודא העברת כלי הנשק מהספק אל משטרת ישראל ומשם ליעדן בהתאם להחלטות הוועדה. מספר הנשקים שחולקו לכיתות הכוננות הינו מסווג ברמת שמור, ועל כן אין זה המקום למסור נתונים. בברכה. ומה הקריטריונים? זה מופיע? לא. טוב. אני אומר כך, לפני שחבר הכנסת שירי יבקש בוודאי לשאול שאלת המשך, כן. זה לא מענה. אם יש במענה האמור דברים מסווגים, יש דרך לעשות זאת. אפשר לעשות זאת בצורה מסווגת שלא תפגע בסודות מדינה ובדברים שאנחנו חושבים שלא יועילו לביטחון המדינה. יש דרך לעשות זאת. אבל אפשר וצריך היה לעשות זאת מראש, והיינו מתמודדים עם זה. אני אעביר את ההערה הזו הלאה. בבקשה.